ערב טוב, שר החינוך יואב גלנט, מה שלומך? שלום, ערב טוב. אחד הדברים שהכי מדאיגים את הורי תלמידי ישראל, שלמעלה מ-22 אלף אנשים נמצאים כרגע בבידוד, תלמידים ועובדי הוראה. מה יש לך להגיד להם? ראשית, הבידוד הוא פעולה מונעת. כלומר, בכל בית ספר שבו יש תלמיד אחד חולה, אנחנו מבודדים את כל בית הספר, ודרך כך אנחנו משיגים שליטה. יחד עם זה, אנחנו נמצאים ב... מאבק שהוא לא פשוט. מצד אחד יש לנו פה את התהום הכלכלית, ומצד שני יש לנו את התהום הבריאותית, ואנחנו צריכים לתמרן בין השניים. לסגור זה קל, צריך לשמור על המערכת פתוחה. ראש מערך שירותי בריאות הציבור, פרופסור סיגל סדצקי, טוענת שככל הנראה הייתה טעות להחזיר את הלימודים ולפתוח את בתי הספר. אתה מסכים עם הטענה שלה? תראה, הדבר המרכזי שאפשר להגיד, שאנחנו לא חיים בעולם סטרילי. היא יכולה להרשות לעצמה לעסוק בדברים שקשורים רק לבריאות. אבל אם לא תהיה פה כלכלה, אז לא תהיה לא בריאות ולא חינוך, וגם לא ביטחון, כי בסוף צריך כסף. ועם ההורים האלה ששולחים 1,300,000 תלמידים בכיתות הגן וביסודי לבית הספר, אם לא יהיה להם פתרון, הם לא יעבדו. ואם הם לא יעבדו, להם לא תהיה הכנסה ולמדינה לא תהיה. ככה שהדבר הוא יותר מורכב. באמת, כפי שאתה אומר, ככל הנראה נגיף הקורונה יישאר איתנו עוד לא מעט זמן. איך משרד החינוך נערך לסיום שנת הלימודים ולרבות לפתיחת שנת הלימודים הבאה? אנחנו עוסקים עכשיו למעשה בפעולה שהיסוד שלה הוא הכנה של כמה נושאים. האחד, צריך תשתיות ויכולת למידה מרחוק, למידה דיגיטלית. בין אם זה ישמש אותנו באופן קבוע בתקופת הקורונה לחלק מהתלמידים, לכל התלמידים. הדבר השני, הפרדות פיזיות. צריך לדאוג שהתלמידים יהיו מופרדים זה עם זה, זה מזה, במחיצות כאלה או אחרות, בחלק מהמקומות, בין המורים לתלמידים ועוד דברים אחרים. והדבר השלישי, ואולי החשוב ביותר, צריך להקפיד על ההוראות ככל שניתן, בוודאי על נושא המסכות, זה דבר קריטי. אם נעשה את הדברים האלה, יש סיכוי שאנחנו נצליח ללמד בתנאי קורונה, אבל כל הנושא הזה קשור בהערכת מצב מאוד מאוד חשובה שתקרה בחודשיים הבאים, ואני מקווה שגם נצליח להדביר את המחלה ולהיכנס לשנה עם תחלואה נמוכה. שרי חינוך בעבר הציבו לעצמם יעד לחזק את נושא המתמטיקה והאנגלית, לעשות רפורמה בבחינות הפסיכומטרי והבגרות. מה היעד אותו אתה מציב? אני ראשית לא ממהר להצהיר הצהרות. ובעת הזאת אנחנו עסוקים בלהעלות את המערכת הזאת על הפסים. ראשית, המשכנו את שנת הלימודים, אפשרנו למשק לפעול, כי פה מדובר על 30% מהמשק. הדבר השני, אנחנו נכנסים לבתי הספר של החופש הגדול, החל מהראשון ביולי, והדבר הזה ילווה אותנו עד השישי באוגוסט ויאפשר את הפעילות התקינה. והדבר השלישי, הערכות לשנת הלימודים. נושאים הפדגוגיים, עוד נגיע אליהם. ארגון החמאס היום משגר איום שמא תוכנית הריבונות תצא לדרך, ולרבות ארגון הטרור, הרשות הפלסטינית, גם באותו איום שבמידה ומדינת ישראל תחיל ריבונות, אנו צפויים לגל טרור חדש. מה יש לך להשיב להם? למדינת ישראל יש אינטרסים. אנחנו צריכים לשים את גבולנו המזרחי על נהר הירדן, ולאור האינטרסים האלה לכוון את המעשים האחרים. אני מציע לא להתרגש מחמאס, אבל לקחת אותו ברצינות. כלומר, מצד אחד להיערך, להבין שהכל יכול לקרות, מצד שני לשמור על האסטרטגיה ארוכת הטווח שלנו ולפעול בהתאם. ואם חמאס יעשה שגיאה ויפעל, יחסי הכוחות הם 1,000 לאחד. אז אתה מדבר על הירדן, והיום, על פי דיווחים, שר החוץ של מדינת ישראל גבי אשכנזי טוען שכרגע בקעת הירדן לא על הפרק בשלב הראשוני של החלת הריבונות, ויתרה מכך, דיווחים טוענים שהוא אפילו מטרפד את נושא הריבונות בארגונים כאלה ואחרים בעולם. מה דעתך על הדבר הזה? אני חושב שאני רציתי שתקום פה ממשלת ימין, ולא ממשלת ימין עם שמאל של כחול לבן, של אשכנזי וגנץ. אבל לצערנו, לא הצלחנו להביא לתוצאה הזאת, והבאנו לממשלה מורכבת עם אחדות, עם כל המשמעויות שלה. ולצערי, שר הביטחון ושר החוץ פועלים בניגוד לאינטרס של ממשלת הימין, ואני מקווה שהם יתעשתו. עיתונאי הערוץ בועז גולן טוען שבמשך תקופה ארוכה קיים בידיו הקלטות המעידות על דברים חמורים שהתנהלו בין הרמטכ"ל לשעבר לבין הפצ"ר לשעבר מנדלבליט את אשכנזי, במה שכונה פרשת הרפז,
שגם שמך נפגע ממנה. לא הגיע הזמן שנחשוף את אותם הקלטות שנמצאות תחת צו איסור פרסום, ובאמת הפרשה הזאת תצא לאור כמו שצריך? ראשית, זה לא שמי נפגע. מה שנפגע מהפרשה הזאת זה המינוי שלי לרמטכ"ל שתורפד על ידי האנשים האלה. ושאתה אני שפספסנו רמטכ"ל טוב? אני משאיר את זה לכם להגיד את זה. ואני חושב שגם מנדלבליט וגם אשכנזי חייבים הסבר לציבור ופתיחה של כל החומרי ההקלטות. אין מה להסתיר. ואם יש להם מה להסתיר, אז כדאי שהציבור ידע את זה. ומה בנוגע לשרים ונבחרי ציבור שיכולים להשפיע על חשיפת אותן קלטות? מתכוונים לעשות משהו בנידון? אני חושב הנתונים צריכים להיות מפורסמים, והדבר הזה הוא מוטל על כולם, גם על הממשלה וגם על רשויות אכיפת החוק. לפני כחצי שנה חשפנו במערכת חדשות 20 שיש מספר ארגוני שמאל קיצוני הממומנים על ידי הקרן החדשה, הפועלים במסגרת תוכניות חינוך חיצוניות בתוך בתי הספר. האם ידעת על כך, והאם אתה מתכוון לפעול בכדי להוציא אותם? מבחינתי, המסר שצריך להיות מועבר לכל ילד במדינת ישראל הוא המסר הציוני. הציונות היא שאפשרה את הקמתה של מדינת ישראל, והתנועה הציונית על כל רבדיה, ימין ושמאל, חילונים ודתיים, היא זו שגורמת לכך שמדינת ישראל היא מדינה בטוחה ומדינה משגשגת. זה לא אומר שלאחרים אין זכויות, לכולם יש זכויות שוות, אבל צריך להאדיר ולספר את האמת על חלקו של המפעל הציוני, גם בהקמת המדינה וגם בביסוס כוחה. לסיום, יש הטוענים שראש הממשלה בנימין נתניהו כנראה עוד זמן לא רב יסיים את תפקידו, בין אם יתפנה לתפקיד כזה או אחר, ובין אם מכורח הנסיבות. אתה רואה את עצמך מתמודד על ראשות הליכוד? אני לא רואה עין בעין עם אלה שאומרים שדברים האלה הולכים לקרות בקרוב. אני מאמין ומצפה שבנימין נתניהו יהיה איתנו עוד שנים ארוכות כראש ממשלה. אני חושב שהוא ראש ממשלה מצוין, ואני חושב שהוא מועיל מאוד למדינת ישראל, בעיקר בעת הזו, ואני מאחל לכולנו שהוא יישאר בתפקיד. שר החינוך יואב גלנט, תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה.